שלום, אתם על זום אין, אני עומר בן שמחון, והיום אני מתכבד לארח את נשיא האגודה הסוציולוגית הישראלית, הסוציולוג והכלכלן הפוליטי, פרופסור לב גרינברג, מה שלומך? שלום לך עומר, מה שלומך? בסדר גמור. אני עושה אחרי התוכניות שלך. תודה, כבוד גדול, פרופסור. פרופסור, מה זה בעיניך להיות נשיא האגודה הסוציולוגית הישראלית? איך אתה רואה את התפקיד? תראה, המעמד של הסוציולוגיה בימינו די, הייתי אומר, ירוד. לא רק של הסוציולוגיה, בכלל של מדעי החברה. אם תסתכל על האופן שבו מתמודדת הממשלה עם משבר הקורונה, מומחים, כולם, אפילו לא רופאים, מדעי הטבע, סטטיסטיקאים, מתמטיקאים, פיזיקאים, הייתי רוצה שבעוד כמה שנים כשיהיה משבר חדש, יהיה ברור שאי אפשר להקים צוות מומחים שאין בו סוציולוגים. שיבינו שבני אדם זה לא מספרים. שיבינו שיש ידע שמבין את ההתנהגות של בני אדם, ויכול לעזור להבין את התהליכים הצפויים. איך להגיד לך, המצב הנוכחי הוא כל כך בוטה, בחוסר חשיבה חברתית. הסוציולוגיה בעצם חוקרת את כל השאלות שעלו עכשיו, כולם, החל מסוציולוגיה ארגונית, דרך הכלכלה, בטח סוציולוגיה של הבריאות ושל החינוך, הכל נפל. החשיבה היא, טוב, אנחנו יודעים שיש שיקולים פוליטיים, אין שאלה, וזה ברור, וזה צפוי, ואנחנו גם זה אנחנו חושבים, יש סוציולוגיה פוליטית. אבל מהרגע שמבינים שבשביל להתמודד עם משבר כזה צריך אמון של הציבור בממשלה, היה צריך להבין מהרגע הראשון, כשנתניהו הכריז על סגר וביטל את המשפט שלו, שהוא איבד את האמון של לפחות חצי מהציבור. האם צריך את הסגר הזה? אז אם אמרו שצריך, אני חושב שכן היה צריך. אבל אחר כך שיצאו ואמרו לאנשים תלכו לשתות בירה, אז מה עושים כאן? הייתי רוצה שבפעם הבאה לא רק יביאו סוציולוגים, יביאו אנתרופולוגים שמבינים בתרבות, יביאו כלכלנים שמבינים בכלכלה, ולא כמו שעשו את ההדבקה הזאת המשוגעת של כלכלה ניאו-ליברלית במשבר של מיתון עמוק, עמוק עמוק, ופיתורים. התפקיד שלי זה שיבינו שהסוציולוגיה יש לה מה לתרום לחברה, והיא חיונית. מה אתה חושב שמותר לסוציולוגים לעשות בעת של משבר כמו הקורונה? נניח שהאידיאל שאתה מדבר עליו באמת יצא לפועל. מה אמורים הסוציולוגים לעשות? תראה, המחקר הסוציולוגי עוסק בכל השאלות שמתעוררות בזמן משבר. באיזשהו מאמר שכתבתי כבר במאי, בעיתון אירופאי, כתבתי שהקורונה זה הרנטגן של הפוליטי, חושף את כל הליקויים של הפוליטי, אבל הקורונה חושפת את כל הליקויים של התרבות, של מערכת הבריאות, של מערכת החינוך, הכל נחשף, של הכלכלה, של התפיסה הכלכלית, הכל נחשף, ואנחנו חוקרים את כל זה. אבל התפקיד שלנו ברגע של משבר זה להתבטא, זה להגיד מה אנחנו חושבים, להציג את האופן החשיבה הסוציולוגית. החשיבה הסוציולוגית היא במהותה ביקורתית. אנחנו לא מניחים שום דבר כמובן מאליו. זאת הסוציולוגיה. ובמובן הזה זה חשיבה מקורית. בזמן של משבר צריך לשבור את הקופסאות ולחשוב מחוץ לקופסה. וזה מה שסוציולוגים צריכים לעשות, לתרום לדיון הציבורי, לתרום לחשיבה. הפתרון הוא לא פתרון שהסוציולוג יודע. אף אחד לא יודע מה הפתרון, אבל לחשוב בצורה שתוכל לתרום לפתרון. וזה המפנה. סוציולוגיה, בתור חוקר, אני סוציולוג ביקורתי. בתור אזרח,
אני עושה סוציולוגיה ציבורית, כלומר שהציבור יוכל להבין מה הבעיה, בכלל, איך להמשיג אותה. תודה. אני בשלב מסוים כתבתי מאמר בגלובס על השגיאות הכלכליות האיומות שעשו פקידי אוצר מהרגע הראשון, לחשוב איך שומרים על הגירעון. כאשר ברור לגמרי שבמשבר כזה, הבעיה האחרונה זה לדאוג לגירעון. מה שצריך לדאוג זה לבני אדם, שיהיה להם ממה לאכול. ועשו את זה ברוב העולם, אבל לא בישראל. ובמקרה יצא ששאול מרידור היה תלמיד שלי בכלכלה פוליטית. ואמרתי, אתה חושב הפוך ממה שצריך. והנושא הזה הוא פשוט קריטי לכל ההתמודדות עם המשבר. זה לא רק עניין בריאותי. זה מה שיש לנו לתרום, חשיבה ביקורתית. אפרופו חשיבה ביקורתית, משיטוט בעמוד הפייסבוק שלך, נראה שאתה פעיל ומעורה באמת בכל מה שקורה בזירה הציבורית, אתה גם לא חוסך בביקורת. אתה חושב שזה פוגע בממלכתיות של המעמד שלך כנשיא, או שבעיניך הנוכחות של סוציולוגים במרחב הציבורי חשובה יותר מזה? טוב, בינינו המילה נשיא קצת נראית לי מגוחכת. אני ראש, יושב ראש ההנהלה, נקרא לזה ככה. במקום אחר חבר'ה קוראים לי הרעיס. אני ממלכתי במובן מסוים, וממש לא במובן אחר, כאזרח. אני חושב שבחרו בי כי יש לי נטייה להביע את דעתי בצורה ביקורתית, ולהיות סוציולוג ביקורתי, ולהיות סוציולוג ציבורי. אני חושב שזה מה שציפו ממני, ואני עושה את זה. הממלכתיות שלי היא שאני לא מנסה להביא את הסוציולוגים, שיש להם דעות שונות כמובן, כמו כל ציבור אחר, להגיד שהם חושבים כמוני. זאת אומרת, ביסודו של דבר, כל פעם שאנחנו רוצים להתבטא כאגודה, אנחנו דנים, מנהלים דיון, ומנסים להגיע לפחות, לא לזה שהרוב כופה על המיעוט, אבל שהרוב יתחשב בדעתו של המיעוט, וזה מה שנראה בעיניי דמוקרטיה. אבל דמוקרטיה, אני כאזרח, חייב להתבטא. ובמובן הזה אין כאן שום עניין של ממלכתיות. מה שאני חושב, אני אומר. וזה לא בשם האגודה הסוציולוגית, זה בשם לב גרינברג. אפילו לא פרופסור. כי הפרופסורה שלי לא בכלל מחייבת דעה כזו או אחרת, זה ברור. אנחנו רואים לא מעט מקרים שעיתונאים בעיקר, ואנשי תקשורת חוצים את הקווים ומנסים את מזלם בפוליטיקה. אתה נגעת בזירה הזאת בעבר, אבל לא היית חבר כנסת. המחשבה הזו עוברת לך בראש לפעמים? להיות חבר כנסת? מטעם מי? חולדאי רוצה אותי עושה. תשמע, כל הפוליטיקה... אתה נראה לי מחוזר על ידי הפוליטיקאים. כן, כולם אחריי, רצים אחריי להרביץ לי. תשמע, שטויות. פוליטיקה בישראל כרגע על הפנים. אני כסוציולוג פוליטי, תפקידי זה לבקר את הפוליטי. ולא לנסות שמישהו ייתן לי תפקיד. אתה מבין עד כמה המצב מדורדר שאנחנו קוראים לעצמנו דמוקרטיה, אבל אף מפלגה איננה דמוקרטית? כלומר, באף מנהיג לא נבחר על ידי ציבור בוחריו? שעושים, בספרדית אומרים דדוקרטיה, זאת אומרת שהמנהיג אומר אתה, אתה ואתה. זאת אומרת, כל מפלגה מבוססת על מישהו שאומר אני טוב, ואני הולך לקבץ אנשים מאחוריי. זה אבסורד. זה הניגוד של דמוקרטיה. אבל כמעט לא כמה, אני חושב שספרתי מאז 96, על 1996 לא קמה שום מפלגה על בסיס דמוקרטי. תמיד קם מישהו ואומר, אני טוב. זה, אגב, האחרון שעשה את זה, זה היה תומי לפיד, האבא של יאיר, אבל יאיר הבין שהבעיה של אבא שלו זה שהוא עשה מפלגה דמוקרטית, ואז יש לו מפלגה הכי אנטי דמוקרטית שיש. אבל גם לליברמן וגם לשר, לכולם. אף אחד לא, אין לו מפלגה דמוקרטית בפני עצמה. ואגב, הראשונים שהקימו את הסגנון הזה, זה שמעון פרץ ושרון, שהקימו את קדימה, הם הרכיבו רשימה של אישים
דמויות. אני לא דמות נחוצה לשום פוליטיקאי, שיהיה לך ברור, אבל גם לי לא דרושה פוליטיקה, מכיוון שהתפקיד שלי הוא ביקורתי, המקום שלי זה החברה האזרחית. עכשיו אני רוצה להסביר כאן משהו בסיסי בסוציולוגיה פוליטית. מי שפועל בזירה המפלגתית פוליטית, ומי שפועל בחברה האזרחית, כולם רוצים להשפיע על הפוליטיקה. רק מה דרכי ההשפעה הן שונות. מה שמאפיין את החברה האזרחית, שאנשים מתאספים מסביב לרעיון משותף, למטרה משותפת, והם חופשים משיקולים של מפלגות. המפלגה במהותה היא תהליך של פשרות בעמדות. אנשים מתחברים ומבטרים על דעות שלהם בשביל לצבור כוח. בחברה האזרחית אני יכול להיות עם שלושה חבר'ה שחושבים שצריך להציל את ים המלח. לא יודע כמה אנשים יצפיעו לזה, אבל זה חשוב להציל את ים המלח. וזה הבדל מאוד יסודי. אני, כל דבר שעשיתי מוצלח היה בחברה האזרחית, וכל דבר שקשל זה היה בפוליטיקה. ועשיתי כמה דברים גם בפוליטיקה. מה אתה מרגיש שהדבר הכי משמעותי שעשית בזירה הזו? שאלה יפה. תראה, בחברה האזרחית עשיתי דברים שעד היום יש להם אימפקט. אני הקמתי ביחד עם כמה אנשים תנועה יהודית ערבית של סטודנטים, שעד היום המנהיגות של בני גילי, כולם היו בתנועה. אני מתכוון בציבור הערבי. בציבור היהודי הלכו לאקדמיה. או לתקשורת, או לכל מיני מקומות, אבל לאו דווקא לפוליטיקה. גם בתקופת לבנון, מלחמת לבנון הראשונה ואינתיפאדה הראשונה, הייתי מאוד פעיל, ואני חושב שהפעילות נגד המלחמה ונגד הדיכוי של הפלסטינים, בעיניי זה הרגע שבו צומח הרעיון של תהליך אוסלו, של הצורך להתפשר, כי הצבא אומר, אנחנו לא יכולים לדכא. אנחנו לא יכולים לדכא מסיבה מאוד פשוטה, אנחנו לא יכולים להביא את כל החיילים לעשות את האלימות הדרושה כדי לדכא. וזה מוביל לאוסלו. אבל אני חושב שהפעולה שהיום מורגשת בעיניי הכי משמעותית, הייתה ייעוץ שנבע בעקבות פרסום של הדוקטורט שלי על היחסים המאוד בעייתיים בין מפאי, המדינה וההסתדרות והסימביוזה ביניהם. שהראיתי שזה מזיק גם למדינה, גם למפאי וגם לארגוני עובדים. והנקודה הבסיסית הייתה החיבור בין קופת חולים לבין ההסתדרות. וזה התפרסם ב-93, ובמקרה הייתה איזו חבורה של פוליטיקאים שהרגישו שההסתדרות חונקת אותם בתוך מפלגת העבודה, והבולטים היו חיים רמון ואמיר פרץ, והם ראו במחקר שלי מהם כאילו עוגן היסטורי ותיאורטי למסע שלהם לפירוק הקשר בין ההסתדרות לבין קופת חולים. ואז הזמינו אותי להיות יועץ של הרפורמות, ובמובן מסוים, היום כשרואים את ההצטיינות של מערכת הבריאות, זה לא נתניהו שייבש את משרד הבריאות, וקיצץ תקציבים ומיטות וכו'. ההצלחה היא בגלל שיש חוק בריאות ממלכתי, שנולד באותו רגע, וחוק הבריאות הממלכתי העניק גם את האוניברסליות של הביטוח, אבל גם את התחרותיות בין הקופות, שזה דבר מאוד מאוד חיוני, וזה מה שמאפשר לנו עכשיו לקבל חיסונים, לא פחות. זאת אומרת, במובן הזה אני מאוד מרוצה. אני מואשם אגב, על ידי קולגות, שיש לי תפקיד גם בערס של תנועת העבודה, בגלל שכאילו, זה מגוחך, כי מה שהרס את תנועת העבודה זה החיבור הזה. וזה שלא הצליחו לבנות משהו אחר, זאת הייתה הבעיה. שאף אחד לא חשב שעכשיו צריך לארגן את העובדים בצורה דמוקרטית, ושיהיה להם ייצוג. ההסתדרות עד עצם היום הזה לא קיימה את הרפורמות שאני כתבתי, שבבסיסם היה להעביר את הארגון הזה לידיים של נציגי עובדים ישירים ולא של מפלגות.
מאז אותו דוקטורט באמת עברו הרבה מים בנהר, וגם בתחומי המחקר שלך, תחומי המחקר שלך קצת השתנו. על מה אתה עובד בתקופה הזו? תראה, המחקר המרכזי שלי הוא על הדינמיקה בין החברה האזרחית לבין הפוליטיקה. ואני מתמקד בתנועות מחאה, אני קורא להם תנועות התנגדות לכוח. ואני חקרתי התנגדות של מזרחים, ובאדי סליב ופנטרים השחורים, חקרתי התנגדות של ארגוני עובדים, בשנות ה-60, בשנות ה-80, בתקופת האינפלציה, וגם התנגדות של הפלסטינים באינטיפאדות, וגם לאחרונה את ההתנגדות ב-2011, עכשיו של המחאה החברתית. ותמיד הנקודה שאני שואל, זה איך הפוליטיקאים מצליחים להנדס את המתנגדים? איך למנוע שהמתנגדים יתרגמו את זה לכוח פוליטי, ואני מנתח בתקופות שונות, בהקשרים שונים, איך זה קורה. אגב, אם אנחנו מדברים כבר, המושב המלאה, הפתיחה של הכנס, הוא דיון בדיוק בזה, בהבדל בהשוואה בין 2011 לבין המחאות בימינו. מה הקשר ביניהם, מה הזיקה, מה ההבדלים, איך הצטמצמה דרישה לצדק חברתי ולמדינת רווחה, לסיסמה הרבה יותר פשוטה, לך. מה קרה כאן בעשר שנים האחרונות? אתה רוצה לתת לנו רמז, פרופסור? לא, אני לא מופיע במושב הזה. אני מופיע במושב אחר. פרופסור, לסיום, אני רוצה שנעשה משחק. שאלון מהיר, אתה יכול לענות רק בעד, נגד, כן, לא, אמת או שקר. יש? אוקיי. מסכם? כן. אוקיי. הגבלת תקופת הכהונה לתפקיד ראש הממשלה, בעד או נגד? בעד. להתחסן, כן או לא? כן. סגר שלישי, בעד או נגד? מאוד לצערי בעד, אבל זה רשעות להביא אותנו למצב שמוכרחים לעשות סגר. וטמטום, זה אסון גדול. אנחנו עוברים למעבר לים. הדמוקרטים גנבו לטראמפ את הבחירות. אמת או שקר? שקר מסוכן, רצחני. מתו אנשים על השקר הזה. אנחנו חוזרים לישראל בסכסוך הישראלי-פלסטיני. בעד פתרון של שתי מדינות או מדינה אחת? גם וגם, או אף אחד מהם, איך שתרצה. הפתרון, בעיניי, הוא שילוב, קונפדרציה. שברת את כללי המשחק. ואם זה מעניין, על זה אני אדבר בכנס. פרופסור לב גרינברג, היה פשוט מרתק, כבוד גדול, תודה שהיית כאן היום. ניפגש בזום של הכנס ה-52 של האגודה הסוציולוגית הישראלית. בכיף, נתראה. ביי ביי, תודה. תודה רבה.